הדירות שמחזיקה חברת עמידר הממשלתית אמורות לשמש את מי שנמצא זכאי לדיור ציבורי. אז למה יש בבעלותה 310 בתי כנסת ומקוואות? עלייה של 30% לעומת 2015. שלום לרב קובי וייס, מרכז תחום הדיור הציבורי ברבנים לזכויות אדם. שלום. אולי מספר החרדים עלה ב-31%. זה סביר? בכמה 5 שנים? יכול להיות. בשנתיים ב-30%. כן, יכול להיות. ממש, כולנו. מה זה רבנים לזכויות אדם? זה ארגון שקיים כבר למעלה מ-25 שנה, שהוקם על ידי רבנים מכל הזרמים, שהגיעו למסקנה שהדמות של היהדות בעיני הציבור הרחב נתפסת, שיש סתירה בין היהדות לבין זכויות האדם, בעיקר לאור ביטויים של כל מיני רבנים בכל מיני אמירות. אני ממש שמחה שאתם קיימים. מסמור, תודה. באמת. תודה. ואנחנו גם זכויות אדם, כי אנחנו מאמינים שבמדינה דמוקרטית, אחרי 2000 שנה שיש לעם ישראל מדינה, הדרך לפתור עוולות חברתיות היא לא בקופת צדקה בבית כנסת, לא אלא... לא שעושים עוולות אחרות, בטח. אלא על ידי פתרון של מיצוי זכויות. יש הרי אנשים צריכים אלפי דירות בדיור הציבורי שלקחו נכון. להם את זה. לגמרי, לגמרי. אנחנו יודעים שיש כיום 3,200 איש שמחכים לדיור ציבורי, שהם זכאים על פי חוק לדיור ציבורי, ועוד כמה עשרות אלפי עולים שעוד לא קיבלו את הזכאות שלהם לדיור ציבורי. ותחשוב על זה שיבוא מישהו שנפצע בתאונת עבודה לביטוח לאומי, ויגידו לו, נכון, אתה זכאי, אבל אין לנו כסף. זה אומרים את זה. וזה מה שבעצם אומרים. איך זה קרה? אנחנו אולי לא יודעים בדיוק. איך זה קרה בגדול שמדינת ישראל נרדמה במשך 20 שנה ולא בנתה בניין אחד, דירה אחת. היא רק מכרה את הדירות ואת הכסף שהתקבל מהמכירה של הדירות. אבל יש כסף לדמי שכירות, לסיוע בדמי שכירות. נכון. 150 אלף משפחות בישראל מקבלות סיוע בשכר דירה. כלומר, אחד מכל 8 ישראלים מקבל סיוע בשכר דירה. אנחנו יודעים את המצב של השוק הדיור בישראל, את הקושי שמשפחה ממוצעת מוציאה מעל 30% מה... הבתי כנסת ומקוואות שמספרם מזנק משנה לשנה, כמו שאמרת, 30% בכמה? זה בשנתיים וחצי. בשנתיים, כן. זה אולי הם צריכים את זה? זה בשבילם? בבאר שבע בנו 42 בתי כנסת, לא בתי כנסת שקיימים, עוד 42 בתי כנסת מהדיור הציבורי. תגידי, אבל אני הרי... נכסי הדיור הציבורי. לגמרי, שזה שייך לאותם העניים, למסכנים ש... תחשבי, מתוך 150 אלף משפחות, רק 3,000 זכאים, על פי הקריטריונים הכי מחמירים, לקבל דיור ציבורי. אותם אלה שבאמת נמצאים במקצב הכי גרוע, אותם אמהות חד-הוריות עם 3 ילדים, אותם נכים רתוקים, והם גרים ברחוב כי המדינה החליטה לתת אותם לבתי כנסת. בכל זאת אני שואל את השאלה. ואין לי בעיה עם בתי כנסת. זה באוצר. ברור שאין בעיה בבית כנסת. בוודאי, לא על חשבון. זה החשב הכללי, למרות שזו חברה ממשלתית. הנכסים של האוצר, של המדינה, אי אפשר להעביר אותם אחד לשני, כאילו שזה היה גרעינים. אני לא מבין איך האוצר בכלל נותן לשר אחר לעשות את זה. אז בוא אני אוסיף לך, יש מבקר המדינה כבר ב-2013, התריע על הדבר הזה בצורה חמורה ביותר. היו לא מעט, אין ספור ועדות בכנסת, גם בוועדת ביקורת המדינה, גם בוועדת כלכלה, גם בוועדת השקיפות, שבדיוק הצביעו על העניין הזה. עד 2002 עוד היה אפשר איכשהו בתקנות להעביר כספים, להעביר דירות, סליחה, מייעוד אחד לשני, מ-2002 זה נאסר. נכון. ועדיין מעבירים דירות, ובמיוחד מה שחורה זה שמעבירים דירות לבתי כנסת כאילו שאלוקים שמח בזה שהם בונים לו עוד בתי כנסת, כן. ועוד שאנשים גרים ברחוב. זאת אומרת, מה שהוא אומר בעצם, שאנחנו מדברים, עושים דבר, והשיירה ממשיכה. כן. נכון, מה שאתה אומר בעצם. היו למעלה מ-2,000 דירות, לפני שנתיים עוד, היו למעלה מ-2,000 דירות משויכות, לא רק לבתי כנסת, לסטודנטים, לכל מיני עמותות נחמדות מאוד, אבל לא על החשבון של הדיור. תודה רבה ותבורכו על מה שאתם עושים.